היום אני רוצה להכיר לכם שינוי קטן שיכול לעשות הבדל ענק בבטיחות של כולנו על הכביש. הטכוגרף הדיגיטלי לכלי רכב כבדים. אתם בטח שואלים את עצמכם, מה זה בכלל טכוגרף? בפשטות, זו מערכת מוצפנת, חכמה ודיגיטלית, המתעדת נתונים חשובים, כמו זמני נהיגה ומנוחה של נהגים בכלי רכב כבדים. למה זה חשוב? כי עייפות, חוסר ריכוז, תגובת נהג איטית, הם גורמים שמעלים סיכון לתאונות ועשויים להיות קריטיים במצבי חירום. עד היום בהרבה מקרים עבדנו עם פתרון אנלוגי, די ישן, ניתן להודות, שהוא פחות מדויק, פחות אפקטיבי לאכיפה ובקרה, וגם פחות בטוח לנהגים ולכלל משתמשי הדרך. ועכשיו מגיע השדרוג. עוברים למערכת דיגיטלית חכמה, אמינה ומדויקת, בעלת תקינה אירופית מחמירה. מה חדש פה בעצם? קודם כל, דיוק ושקיפות. הנתונים נרשמים בצורה מסודרת, אמינה וברורה, דבר המצמצם טעויות ואפשרויות לזיוף. בנוסף, המערכת החדשה מאפשרת אכיפה מהירה ומיידית יותר. וכשיש פיקוח יעיל, יש יותר הרתעה, יותר אחריות, והכביש הופך בטוח יותר לכולם. והכי חשוב, זה לא רק מכשיר חדש, זו תפיסה. משרד התחבורה פועל כדי להציל חיים, להפחית תאונות ולשמור על הבטיחות של כל מי שנמצא על הכביש, נהגים מקצועיים, משפחות, ילדים וכל נוסעי הדרך. בשורה התחתונה, יותר פיקוח, יותר אחריות, יותר בטיחות ופחות תאונות. וזו בדיוק המטרה שלנו במשרד התחבורה ומשטרת ישראל.